תודה רבה. אנחנו מתחילים, אז אני מתכבד להזמין את ראש המכון, האלוף במילואים עמוס ידלין, לדברי פתיחה. בבקשה. בוקר טוב לכולם. היום 6 באוקטובר, בדיוק 40 שנה. בשש בבוקר, בשבת, בבסיס חצרים, בו הייתי בכוננות, כמו כל חיל האוויר, הייתה סירנה, ובעצם זאת הייתה הפעם הראשונה שידענו בוודאות שהמלחמה תתחיל. אני שייך לאלה שלפני המלחמה שמעו מ... הייתי סגן צעיר. סגן צעיר, שנה אחרי קורס טייס. ושמענו מהמצביעים והמנהיגים שאנחנו חזקים, והסיכוי של המצרים והסורים להצליח במלחמה הוא מאוד נמוך. אני זוכר את אלוף פיקוד הדרום, גורודיש, בהופעה במועדון לחבר בקיבוץ חצרים, מסביר לחברים שהמצרים לא מסוגלים להפעיל יותר ממסגרת של גדוד, ואין להם שום סיכוי לחצות את התעלה. כסגן משנה עשינו סיור בתעלה, ותת אלוף, שאינני זוכר מי הוא, הסביר לנו איך התעלה תתמלא בדלק והוא יוצט באור נגהות ואין שום סיכוי שהמצרים יחצו את התעלה. ומוטי עוד, שהיה מפקד חיל האוויר עד חצי שנה לפני המלחמה, גם באחד מימי העיון אמר שמי שהופתע ביוני 67 משלוש שעות שבו נעלמו חילות האוויר הערביים, בפעם הבאה זה ייקח 45 דקות וייעלמו הטילים. אז באווירה הזאת ירדנו לטייסת, ובשתיים בצהריים, אחרי שלא אושרה מכת המנע, הוזנקנו למטוסים וטסנו לתעלה, וכל מה שקרה בהגיחה הזאת היה שונה לחלוטין מכל מה שלמדתי אי פעם שהולכת להיות מלחמה. אתן לכם דוגמה אחת. טייס בגילי עם שנת ניסיון לא אמור לטוס בלילה בגובה נמוך, אבל עד שקיבלנו את המטרות ועד שמשכנו לתקיפה מעל מוצב לחצנית בתעלה, כבר השמש שקעה, ואת הלג האחרון לתקיפה אני עושה במאה רגל בלילה, שזה תרגיל שגם ותיקים מאוד ממני לא כל כך ידעו לעשות. ואני נוחת חזרה בחצרים, ועל המסלול מתרסק פנטום של טייסת 119, שכולו היה מלא במצררים. הוא נפגע, וכל הלילה מתפוצצים המצררים על יד הטייסת שלי, טייסת 102, שדרך אגב היום בערב יש לה אירוע מאוד מעניין של אחרי 40 שנה. ואז אני מבין שכל מה שסיפרו לי על מלחמה זה לא בדיוק מה שהולך לקרות, וזה לא הולך להיות מלחמת ששת הימים, אלא משהו אחר לגמרי. המכון למחקרי ביטחון לאומי שמח היום לארח אתכם פה ליום עיון על מלחמת יום הכיפורי. המכון איננו מכון היסטורי, והוא לא עוסק בחקר היסטורי, אם כי ההיסטוריה היא אחד מעמודי התווך שעל פיו אנחנו מנסים לעסוק במה שאנחנו אחראים לו, במה שאנחנו חוקרים, וזה מדיניות בביטחון לאומי עם הפנים אל העתיד. אבל אי אפשר להיות עם הפנים לעתיד ללא לימוד לקחים מהעבר. ואנחנו נעסוק פה היום, ביום העיון הזה, בכל האספקטים של מלחמת יום הכיפורים. התמונה תהיה רחבה מאוד, צבאית ומדינית, מודיעינית ואופרטיבית, וננסה ללמוד ככל מה שנוכל. אני רוצה לתת פה הערת אזהרה כבר לגבי לקחים לעתיד, כי 40 שנה אנחנו כבר בעתיד של אחרי יום כיפור. ואחד האתגרים שעומדים בפנינו היום הוא להבין מה מלקחי יום הכיפורים הוא עדיין תקף ויהיה תקף כנראה עוד לשנים רבות, ומה הוא כבר לא תקף. כי חלק מהלקחים של יום כיפור גרמו גם הרבה מאוד נזק. הלכנו מקיצוניות אחת לקיצוניות אחרת, מסדק לא מספיק לסדק
שבעצם הוריד את כלכלת המדינה לדחי, למאות אחוזי אינפלציה, לתקציב ביטחון של 25% מהתל"ג, כי הרגשנו שלא היה לנו מספיק סדק. או ממצב שאנחנו מזלזלים באויב, שאנחנו מעריכים אותו בערכת חסר, עברנו לערכת יתר. ואנחנו לובשים מסכות כל היום ומשקיעים בזה מיליארדים, ולא בטוח שיש בזה צורך. אבל כולם רוצים להיות מחוסים לוועדת החקירה. אז צריך לראות איזה מהלקחים תקפים ואיזה מהלקחים כבר פחות תקפים. השאלות העיקריות שנעסוק בהן הבוקר זה קודם כל, האם היה אפשר למנוע את המלחמה? וגם פה יש שני נרטיבים, ואני אומר לכם שלפעמים יותר קל לטפל בעתיד מאשר לחקור את העבר. על העתיד אנחנו יכולים להסכים, העבר נשאר מאוד מאוד עמום ולא ברור. מה היה מקור ההפתעה? למה כשלה תפיסת הביטחון? למה כשלו הדוקטרינות הצבאיות? האם בנינו נכון את הכוח? האם ההגנה על קו המים כקו העצירה הייתה תפיסה נכונה? האם לא הסתמכנו יותר מדי על הטנקים ולא בנינו מערך מאוזן עם ארטילריה ועם חיר? האם היה נכון לבצע מכה מקדימה? ואם היינו מבצעים אותה, האם היא הייתה באמת משמעותית? איפה היה בני? איפה היה חיל האוויר? יש שאלות רבות, ומגיעים בסוף כמובן גם לשאלות של מי אשם, הדרג הצבאי או הדרג המדיני, ואולי שניהם. בכל זה נעסוק ביום העיון הזה. יום העיון ניזום על ידי התוכנית הצבאית במכון, בראשות אלוף משנה במילואים גבי סיבוני ועוזרו דניאל כהן, אני מודה להם כבר עכשיו, וליווה אותם מבחינה מקצועית העיתונאי אמיר אורן. אני מודה לכם בשם כל מי שהגיע, ואני מקווה שיהיה לנו יום מאוד מעניין, מוצלח, פורה וגם רגוע. שיהיה בהצלחה.